Okay. Schon eine Woche. Drei Stufen. Rein dran. Erf Shabbos Kodesh Barois von Amerika. Schlachen in Zul. Der erste Schiri. Rasch hat dann Maschir Par Shabbos noch einmal. Wir haben ein paar Sachen von Rein tun in der Parche des Barois Chobato. Kinesinim, Nesinim, Aymuli. Mit Erf Bnei Yisrael. דיבו הרשא נכת גאולטן ואימא גאולטן כנסינם נסינם איימולי יכבלו להם מדי מביס לבטר לפסיקים חצי רגע הן אינוך הפוזעת הגזר כנסינם נסינם איימולי מטר בני ישראל תחס פיטרס פייטר כל רחם בכל כל בני ישראל כך לסמלי דרש שנסינים למעשה נסינים בשיר, וזה לא כתוב שנסינים. נסינים למעשה נסינים בשיר, זה וזדף נערבת נפיזי של דלווים, עם וזדף נגשמה כזך זינגן. פיטרס פסיכס, כי לי חול בחול בני נסור לבודם הבאים, ויהיה מקויס חול בחול בית מצרים גש לסמלי. זה דרש ששלי אוי הבחולס בקו הדין, שהגנת להם במחול במצרים, לקחת לסמלי, עד שתוי בעל במח שבי כסלווים. פשעת איז דלווים, דאייב שאתה רצוייך רגבין, המס למנה ובחוירים זה משנגרר את הסחקון בדרך נזן זה גבלים אליהם. אז נשגן את זה פה שתעלו לי ועלו לי, מה המשל דאייב שאתה צמאס לגבין? אם בל דאייב שאתה צמאס לגבין, כן זה חשאו גם מדיגש וזה גזח מדייגן את סטר החסים, זה גאיר לפני אייב השם. אבל זה גבלים אליהם בנגדם, הקדשתי ועשם לי. או בעד שתוי בעיגל, עוד זה דאייב שאתה גטוש מדלווים. וכך הסלווים, תחס כל בחור בבני ישראל. ואת נסלווים, יבוס מח דאייב שאתה מדלווים. הגט צווה כפר נבונם, נסינם לה נבונם טוב בני ישראל, לה עבודת עבודת בני ישראל ולמועד, ועצם דערבת בודקען עם דלווים מחנת עבודת בני ישראל, נוזי מחנוס פזה. ולמועד אלה חפר על בני ישראל, פקד זה מחפר על בני ישראל. מדיין בוזה מחנת דערבת ודקען עם דלווים, דוסי מחפר על בני ישראל. אם זה גד מוכחתי נדעים דו נשתיק עם מדות, ולהי בבני ישראל נגב וגייש את בני ישראל אל הקודש. וזה אוכל, החיילי כפן דערבת ודלווים, מדקען עם, אחתי נדעים דו נשתיק אצלם. ידע מנש הרגעי צי, אפיל את צאוי לך ארבת, צחו שבע ארבת. הדבר מצווה, הברזך בסיגרת השתיים, יזבלי בני ישראל נגף. אז הוא ידלים את הקבול לפעמים מסיגרת נש, יקדוי מיד רעין את אבזן, אי זכוך עם המקרס, מקוי מו יד רעין את אבזך קנן, ביסן ציבור סגרת. איז רעש זוג דו ואתנו, חומש פה מנהם בני ישראל במיקרו זה, די פוסק חזר צחי בפינף מול בני ישראל, להדיח רבוסון, שנכפלי הסקורסיים במיקרו איכת כמיני חמיש חמישתר, וכך ריסי ברי שזרה בי. רשי דסנג פן הליין, אבל שפית את הסקטרוף נברא יש עזרה באוכת, עדפה אחת הצחי בן די פוסק פינף מול בני ישראל, ציזוג נדחי בפנדיעידנה דיינזן, עזוי בלי פעי בשנזי ותחמיש חמישתר. קיד שבחרי זה וישראל חדי. ולהי בני ישראל נגב, שלא יצטרך לגשת את הקודש מיק שיהיה נגב. עד הלווים במחן דער בתפייק נשוס הדיין ונציגן. דיין ונציגן נצא שזה פושט. מזה דאום, מוצחי שמשתמש גם בקדיש שברסת שגיקנט, הזמן שבין אחרון אף. מאי לדי ארבת פנדלווים, זו סגרת יש הדיין. חס ושולם הדיין ונוסדף נתין, אז חס ושולם השם ישראני. ומאי לגט מדי ארבת פנדלווים, דיין זו נוסניש דף נתין. אז זה ידע זכן, קדיש עז בייס הכנס, קדיש עז בייס המדרש. אז מפיר צריך לשאוף בקדיש נורא פשיל, השיל, אז זכן וסייד רעין המי גיין, ייד רעין הדף גיין, או מדף נוביסם וזוי מגי צידות. או בסידו פלצר וסייד רעין הכן אפילו נש גיין דות. וסיכו גטרחטין חצי גטרופן צימברדית שוור נצינוך מפורשים וזוגוס פבוס דווקין די פוסיק יבס תרוס דה תוירה דחביב הסנדיינה זה נציג לכם זה חמיש חמיש יותר ועל דווקין די פוסיק וסיכן זן חליש שדה הספדיין מזה התמטור גם דלווים אין דהיד נמנה בחדלייקט איז אף שנם תעשה פסרופ פין דחביב הסנדיינה זו קטנה אם מסתק עדי ארבת גאירת תשווינג וסגרת פדלווים אין סדו ארבת סגרת נופה דקאמים וחילי וחילי אובר דסנם גורן שורפיין, כי דרעיין עוד זן תפקיד. אז אוי לי מויש רבין איזון כי מנססך גרסר עם הדרייגס פן ארן הכהן. אם פן דסבינג דחשקילים כאיכו דה ארן הכהן ידזל בצדיק ונח נימו דזל בצדיק במויש רבין. לא פושט יהיה דרעיין עוד זן תפקיד, אז אוי דרעיין עוד זן תפקיד. לכאו מונוך גדול תזך בעריך לסמירה בקראת שמירה והוא סמול גבין חניקה וסמול גבין חולמו את פייסך או תפור גלי נפשנייס In dem zinyene yul zan avek de gröuse menschen, reiliger Stipeler, der Sarah Teure, Pois Kador, Moishe Feinstein, in der Oshiver, Bianca Kamenetsky, und der Rebbe bederich Tzachis, wird als Gesicht avek, wieso jetzt sie bringe de Gehle,
אותו גטרוף נפשת תרץ הרוס משיח דף קים. זוג תר, אותו גדוק בדרך צחיס, משן הבגן הם דלית ושגדוילים, מה היה לפני שהוא משיח קים? עוד רואילים גלחת, עוד רב גדוק תסים שקברת, סידור המול זוג תר, משיח כן נשקים מבגדיהם, ועל צונג'ר נפסה גוד לדלו מהטועס, כי אילן הנשיגן גם בדרך או אמס, קים תש משיח בגדיהם. עוד רב קילי דוס גזוקת, או ברבד באמס את עושה שגמיים תמם משנס, נורג את רוב פושת נוח הווי, כדר כבקוידש ועשיבה יסים פנעל הצדיקים, פרוס פסטרס פרוס משיח דף קימן. ידעות גזצן דרה בפקרת שהוא סיגת. עותר זו יגזוק את זה, סינחדו גדוי לישרול בדליצי שסינחדו, פרק דרה בבר, זוק את הסידור רב שח. פרק דרה ברב שח איזה גודל, דרה מסיז רב שח איזה גודל, עם פסייסט הגודל. זה קוידש קודושים, וסעות מייד גיון אבזיך זה גן כוי חברי שסויני, מגבי חכים עדי ידוע. או בדרה בייס את רכת הפסר החש, במוסר גדף מחה, זה איזה נבין גדוילים, מסימר נשוקן גדוילים, פרוס משיח, עתי שכן קימן ביזי, יש מוקלום פשט, נייס כן שהוא משיח קימן. סגבין הזה פייסח, בניס ניגר לי, בניס נסיד אלי גואל. או דרה בייס גמח לצורך, ואיני יקי לי, זה איזה נבין גדוילים, הרב שכניש. זה רב שייך צרדן, רב שייך הייסט הפסעים למנש. איזוג דרב זייד לרב ינקב קמנצקי, מדרמוי שפיינשטיין, זה מיוג הייסטים למנש. זה סטייפל עוד גייסטן, אבל ריח הקוידש. את מתחזצי גלקט הזה, דחקים אפשר נחסיד יש אשתים. עוד רב גזוג דרב מוי שפיינשטיין, אין שגבי עם וייניגף מסטייפל. נו ארץ, עוד רב גרד פינגרדלס ורב מוי שפיינשטיין, סגן הגויס הבא במסגף. אם נגידים אליו זה דעה לקילס, ואין כלל לסול, ואין דעידן אמריקה, עוד תגידים את דעה לקילס. מרזוק קצת הסטייפר לא צריך גיפורת מדי זכן, ירב מוישה צריך שגיפורת מדי זכן. ההסכן המוזן גרוי סעיד מזן זויך עצים הדרייגס ודוס גרץ שזה, נדמה שדוס גרץ שזה, אבל בעצם מבחינס הציטקס, מבחינס הגדלס, זה נזד זל בזך. דוס האמור ידי גנקי דוס יעיד הרעין הזאתית זן תפקי דוס הרכן, איז ניש משן הציבור סקים תו יעיד הרעין הדפון כמצען ברזך לך לכו, איז זד זל בזך. יעיד הרעין הדפתין, בוס הרכן, בוס הציטים. אז יחביל נוציא להם אמרת פנחשיב יש מיידי שכינדה, פייד נהיד, וזאת אומרת שגרת הסך מול, מכן קיימו נשמר זן, דהיני פנאיד, מכן קיימו נשוויסן, ודרגן זה מישנה דרמבם, העסקים את האנוס עוד הרוצח, הנה זוג תחז לשולם עוד הגטת צרוס אהיד, אני שער הגחה למנוס, עוד הגטת צרוס המיידל, אני שבנך מתם אלמן, ידעלו חזו למתם הזן, צער גנן אלמן, עם טורן שרוס גם אין. דרמסי זו היסטר הסכנוס, וסמתון אשתים כמה עשה, איך יחמיש כאן הפטרופס וכלל לסול. אבל מצד שייני דו ברינג את הרוס דרין לפני אבא סיסול. דמו של דדיג משתי דות אין דות מנשן, או בעיד אין איפה שתי תעשי עד אין תוזנט מנשן, אין מיליון מנשן, אין יד אין גנץ כלל לסול, אין כן זן, אין די כלל לסול, יזדו מישר רבי, אין רב שימה ביחוי, מדבר שם תרחי לי, אין מיר דף נערוס גם אין ייד מג'ינס, מטה אייפון. הקפון המיין הרסים יש בגיד המרידים ולמעלים, הייד וסמה מנשלש ריקרים, אין וסיך ולערוס גם די מייד ולחרת מן כלל לסול, פינדזוג נחליקנס, שפבוס, ועל קיינה כן שמר איכזן, סיכן זן דרקל שבקל למות ייחודיות ודרגרס תמיין שרטנשט. כלפמה דבור מאמירים, בכלפים זרדו מלי כבוד, אבל אחזור איך יגנצו מקשר, מתנגמן זר הקליגה נגמן, אייסטר עמות חשוורץ, עושה דריח החיים מלי כבוד, אידוס אסך ידן קננם, אינור טיפצי אלף מנשן, חמיד גלת מפינג תמאסה, פוסמת ברט אימצן, אין נשקי שלופן ביס צירת ואני מה חגית תנו מפיינם אם וכי לי על זה הדרך דריך החיים פי כל אריה דריך החיים פי נשטות בכלל איס מתי בעדבו המאות רגית החוויים או פחזורך נציקן לזן רגית החוויר אייסטר לב יצחו גרוס אשתי קקור אבמנו איס ארתי תוך את מוירדי כפה דשטות חייסת וכי לי אין צפין דניון מזכנו ססורכם או בנוח המוירדי גזח ארד גפן תשולה בייס ינקב דורשן קאונטי. קאונטי. ווסי די ייחודיות פינדי בייס ינקב. לידה לידה ורסיבייס דבעיות וסידו אין גן צוולט. רב שניים הנצח שמשלו מפרדים מנוח הלכיד ורבו שפריים וחילי. אז סיזה אנגלקטי לשם שמיים או בורד שרב שניים הגזוק גאי וגאי וגאי וגאי. המנם תשטרני ישיב יסי סמנרים נור הזכי קינדר אין הזכי קינדר פין הזכי שטיבר מת הזכי שטיבר אם עושה מגיד תקישרוינס, מקלומפה של שם שמיים, אם לייק תסערן עד אהלה אמדר איזה שער לפי חוי תאמחתי, או בידע אין אבייס דה אמס, אז ידע מויסד מיין זיך, לתדמית מזה מויסד, אז איך אבא שיין מויסד אוף הרמה, דוזן דוקין דמית מיץ תקישרוינס, כפי שיין אשטיבר,
In leider leider fallen wir kun schier was mit was machst geschwist nicht für das interessiert dich keinen. Auf stehen man beschat gewein, was hat dich gelost effen kashim moiset bis hat dich werden sein. Aber leider sind die stu der richtige deile so besser doch müssen nicht verschauen. I beim es was keine schlufen bei nacht. Was kickt auf klar so, was hat der reis in klar so. Is die kimen dann gemand über witz vergossen und gefen da moiset. In der Befassung an der Meidl-Schule, wo es jede jüdische Meidl, nicht mehr schauen, muss er stehen, muss er geschreuen, wer sie will, kann ankommen. Und dann schaffen wir keine Schule mehr ganz anders. Der Person hat gewähnt, kol Yehudi, magi alo chinuch Yehudi. Und das haben wir gesagt, wo es jeder ist, kann nicht mehr schauen. Und also ich darf sagen, in die Yeshivas, in der Chaduren. In der, was meine, bei Emes, ist mein Film, der Hoffa sei. Also dem, das ist ein gewisses Sertom, das läuft darin, wo dort sieht man der Reinkeit in die Klugheit von Rav Steinmann. Und was sie weiß, der Amtschen aber Rebbe geht doch also in kol meine Sachen, in Betar, Rechili, Baada, Menem Tisharan Dem, Menem Tisharan Jenem, Meklom Pashtidischkeit, aber sie gurren schmastig. Sie schrischen מצדוק עבדה על הזכן. Ich wäre rett schon לעבדל בדקנועים, wo es mir waft der Ost Chardaki mit Menschen von Eifern, mit Menschen von Eifern und Fischil. Wir kennen bei den Menschen, die schicken mit Eifern und Schil. Aber so gar der Mensch kann ich ankommen und Schil, weil er sich Chardak, weil er sehr mit dahin. So der größte Chilil Hashem, die größte Sinne, die größte Gesanut, die größte Sinne, das Chinam, die größte Aschchuse, Aschtutz, Zimmar, Zander, Yidus, Sach, Mesa, Nefesh, Vahiden. Emes, als ins drei sich herausfinden, was sie nicht martin für uns. Aber sof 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 הגביסר, אור הגביסר מויסט, ומשקול תרענה מגביסי קינדר, אם ותקים איפה שבח השטיבר, וחילי, אם מיילה, אל תקים פתחו נסיכוי תמחתי, אבל זה היום שהם מושגים, אם זה היה בנסערי בפירם פדה אנדרי קינדר, או בידך גביסת הצעה לס בלוף, איס אלס דוס, או תרגדו כסימן תשכה יידישכה, את נושרייטר דורט, סרטון ואל ארנוס, גייבה, גייבה, גייבה. אז איך מתיך, מתיך, איך הבשיין המויסט. אינדוסי באמס די יסוי דס פירבוש הפריינדרס ובייסט. Der Ingen, dass alle da alle gezäunen ist, was sie mit Klompas durch den Schmein. Aber das ist nicht kein Pnimi ist. Das meinte ich dem Eiberschen, und sie meinte ich der Teure, sie meinte ich gerade so. Mit dem sucht der Rav Steinmann, sucht er dort. Avraham Avinu wollte mit Scheingen, mein Iponowitsch. Er kommt von einer schwachen Stub. Deimoes, Sore, meinu, Rivke, meinu, Lehe, Rochel, Deimoes wollte mit Scheingen, mein in Bet Jakob. Sie kommen von einer schwachen Stub. זוקטר באינץ עם בריסק, איז בדה מזרחי, זה הם נשתה אנגל מפן אלה סורט שטובר. אבל אין חיידר פן אנגל מפן אלה סורט שטובר. יווה אין איזו גזות יש בתחוי תמחתי. אבל עבד איזו אמור לחוי תמחתי, אבל די סעד הקינט קינט פן השווח השתי בנפילה עוד מר מושגים דו סנשקשים תרץ. אין אביל, תשטו אז עזך בנם תשרן הקינט חיידר, אין ידע חיידר, אין ידע אישי ו... אין ידע מיידל שול, אין ידע בסמדרש, היית ולקים את אפן המרמנה. אם אתה וויסן, זה יסוד הוא עניין פין צדק. איך בלזוג נוחה מול, זה עניין בוסך שאין, בוסך בוס גזינגן, עם כל מיני דוס, מכנס קיקן, ברסות לידר יוטיוב, הכנס קיקן, בד דוס, בוסך זינג, בד במצווה פין אפרים מנדלסון, דניג מוסך גמח טוב, בזוג ציין תוגמר דוונן, והרסתך לי לאוילום, והרסתך לי בצדקי ובמשפטי וחסד ורחמים, והרסתך לי במינו וידעת את השם. ותאמור את הגזך בצדקי ובמשפטי וחסד ורחמים. מידף זיכן דם צדקי את הזך. ניש זיכן כאן זכם אין מידף הוא מחסד ורחמים. איז הגבל דמנש הוא זיכן דם צדק, די מן שלי ממש. שגרית הסך מולפיני בריכס, מוישה רבייני, בי אי פצחו מוישה רבייני, אז הוא מקימץ לגרוי סדרגס, אבל בי אי פצחסו נגזיך דם צדק. את שיקנט לאלבים באב לתאית, בידר מצרי אתם דורת גיצ'פת, איזר גנגן אתם גהרגת, את שיקנט לאלבים ואידן קריגן זכתי שזיך, אין דפר אותה גצול תאי רפרזן, או בדי איסיר אין דוסטין גיבות, אז הגבור מוישה רמייני. אין הזו יום שנגרת, אפילו ישרוי, וסר גבין שלי איניח עבד איזורי שלו יאובדו, או בגעת הגביסי נקידה פן צדיק, רב גמליל רבנו וג'וקט, דפר אייס מצדיק מלו של צדיק. המנש, וי מר צדיק איז במר צדיק, ואם נחקיד עם צדיקים, או וי מר צדיק ומר צדיק. איזה עזוי גבין, ישרו, שלו יניח בית הזור שלו יאובדו, בגעת הגביס הנקיד לפן צדיק.
Er hat nicht gekannt, Laden, wie man will beablen das ganze Volk. Er ist entlaufen von Mitzrayim, er gewinnt der Potiphar, er gewinnt bei Uwe, bei Uwe, er gewinnt der Sarah Tabuchim, vachili, vachili, vachili. Aber er gewinnt von der Joazim, er kennt Laden, der Uwe und der Schak Muloi, bis er ist entlaufen von Mitzrayim. In er sohn kommen auf demselben Platz, der Reibisch hat gefeiert, auf demselben Platz wie Moshe Rabbeini, wo sie beide fahren Zedek, haben sie gedacht, entlaufen von Mitzrayim, beide sind umgekommen in Midian, Moshe Rabbeini sohn kommen nach Jungen später, in der Reibisch hat größer gemacht Israel dort, in dort geworden der Schiddach. In Yisra ist auch umgekommen, bei Sölke von Dubot, die Größe von Dreiges bis Chies, a viele gewähne schon tacht ist, weil er Gesicht im Zedek. Und mit dem aber gebringt dort der Pusik in der Afteure, wo sie steht dort, Shimi Elai, reut fei Zedek, mewakshe Hashem. Und am Gesicht dem Zedek hat man umgekommen zum Zoff, zum mewakshe Hashem. Ich such der Pusik, a bitti ala vuhum avichem, belzuhut chalelchem. Kik zah vuhum avini, er kommt von Afra, er stieb. Von Ashtib. Auch von deswegen, doch überhaupt hat Gesicht dem Emes, wie so umgekommen. Er hat er weggestellt, der Klall ist wohl. Er ist, er sei ich röle mir jetzt zahle. Die ganze Welt weiß, eins von der Suche, warum bin er der Sach. So, der Chalelchem, der Kind von einem schwachen Stieb. Aber wo ist, wie bald so Gesicht dem Emes ist umgekommen, zu Hause ist umgekommen. Du hast gesagt, Zedek, Zedek, Tirle, Gesicht dem Zedek ist der Seuche, sein am Antichi, wie rasch des Wurz. Und schon gerade, die ganze Sache ist, wie viel man sich mit so einem Nefisch verraht. Ich rede wie viele Berufe, die ganze Sache, Vachili. Aber wo der Zahn so rüber, wirklich verwusst ist der Rebbe, also er hat mit ihres Nefisch für Raid ist der Rebbe. Alle andere Sachen ist feine Wohin, noch nicht der Rebbe. Ich meine, schon noch, und schon gerade die Sache von ihm, Ma ben Talmida schlau um Winil, ben Talmida schlau Bila Marushi. Mir rät amun Menschen, wenn sie kicken aus derselbe Sache. Talmida, wenn sie kicken aus, wenn sie in jeden Ball am Adreig ist, wie der Zahn so rüber gesucht. Sie du Basai, Teure, Avoide, Mofsim, Vachili, Aber eins, er gedacht auf sich, wer weiß, mit der ganzen Teure, Benigle, Benister, Kedische, Vetare, Vechili, wer weiß, von was er sagt, ich bin. Nur, dass ich mich hasse gewinne, eine Sache in der Stube sei, aber es ist so, Jacho, Boch, Hashem, Lippayit. Ma ben Talmida schel Avum Bini, ben Talmida schel, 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 היא פקרת, זה עשי מפקרת, מכנום דה מדרגס ומוישה רבייני, היא עשי מפקרת. דרייב של אלפן תקה, מרגע עם ורטר נמשיר, אבל דה נקידה בשחוק גפילטר דפוס מרזן, אין גמן, ולהביא צחוק גורס, בשחוק מסע נפש גבין, יקיקתי שוב גורניש, קשים חשבוי נסניש, נהיידר יד, אום כאן תריצים ממשט לך, נו יידר יד, וסבי, סי וכר יד, אשר מתוי רמיצס, וסבי לידן תוי רמיצס, פיבוס רשתים, נמפן רן החיידה, ממני ילמדי וכן יעס, ינאי נודם שמה לי מפסית, פילי סטרח צריכם כן עמוד הלייגנר, מטעין, אפשר צריך מזכ לרן, אפשר דוס, אין נודם שמה לי מפסית. Wenn ich angehen, bei Riches in die Sachen, aber die Sachen, was du sagst, sagst du reden mit ihm. Okay, wir gehen ein bisschen weiter in der Teure. Vajas, Moishe, Vaharoin, Bechaladas, Bnei Yisroel, Alvim, Kechoyla, Shotziv, Hashem, Es Moishe, Alvim, Kainus, Elim, Bnei Yisroel. Du drah, She Moishe, Midon, Vahar, Nanifam, Yisroel, Som, Chesidayim. Ich du sehe, wenn doch klar, als sie nicht, wie mir mein das, bei Lebatim, wenn wir lernen, der Teure, kiegt der Chaos, als sie gewähnt drei Tnifes. Ein Tnife, gewähnt Aana, Koin, und noch zwei Tnifes, sie gewähnt Moishe, Rabbeini. Aber Rashi sagt nicht so, in dem Schach sieht man das nicht so. Man sieht klar, aber ich steht weiter, weil ich hatte die Alvim, dann arriba der Talich von Eifer Apur, weil ich habe sie begnahmt und getäubelt die Kleider. In du steht nicht so, aber mit Kohl schicken, also sie haben getäubelt sich, also sie steht getäubelt, also sie haben getäubelt sich. In der Schnuch dem, weil Juna verahren ist und Tiefel von Hashem. Berser gemacht hat Tiefel bei Poir, aber nicht gemein, Moishe Rabbeinu, nur Aaron HaKohen. Und mit dem, mit dem ganzen Talich, weil ich habe immer Aaron, Aaron, mit dem ist er gemacht, Tiefel, also aufgehoben mit Machapa gewinnen auf sei, hat sie Massaken gewinnen von dem Chet, mit dem Chet, und genommen auf sich, durch die Taarum in der Zimitare gewinnt. Ich sehe, wenn sie mit sie ist, Berser gemacht Tiefel, aber nur gewinnen Aaron HaKohen. Moishe Rabbeinu gemacht hat Pchine von Tiefel, zweimal. Einmal hat er gemacht, er hat sie aufgehoben, er hat sie bei ihm, sie geben dem Adreiges, In einmal ist sie da oben bei Naftois und Tnifu. In später wird die Artois und noch Mikve bei Naftois und Tnifu, dass er gedacht, Keseider aufheben. Er hat sich gedacht, begleiten die ganze Zeit in so offen Keseider. Aber bei Poyal wird so gemacht, Tnifu, dass er noch gewinnen an der Koen. Wach, ich kann so die teure Buja, wie im Laufe zu Lutzen und Bölmöid. Nur, wenn er rüber, der ganze Talich, und ihr kennt, wie machen da heute, die von der Arme, die von der Wohnung, die haben mit der Badin, die Arme, die Kinder. Alles, sie gewinnen so die teure, kann ich erzählen, dass ich mir das Neue, aber wie kann ich nicht sehen. Okay, קודם בילך זונג ונחזר לנינייני, הקלייניקאית אין אונה פרש ופרשס ברויסחו, וסחוב שנתאמן תאים בסמדרש בלחידיש, שדחייץ ערב שבס,
schon gerade der Indien, wo es der Indien von der Menöre, wo es hat gebringt alle Spurs, auch nicht sogar Schmiss, ist mir ein See, du antige Zeiten, auch der Kurf von Schabeskodisch, wo sie macht alles, kol bechunde Leilu, besato, auch nicht sogar Schmiss, wie im Schwitalien. Wie viel ist der Schabes? Wie viel bist du Maschkir in Schabes? Wie viel bist du Maanik der Schabes? Mit Geschmack lernen, Geschmack da, wenn er schirrt, wird die Schbuch, als wären die Kinder, in Geschmack ohne Kipschita rochet. Wie viel die Wahrheit auf Schabes, in dem ist Tule die ganze Sluche von der Mensch. Weil Schabes ist auch der Beginn von der Menöre, wo der Menöre, wo Schabes ist, Malchus, Schabes ist Malchus, der Leistung, der Gamma Klim, in Schabes ist der Markas von der ganzen Woche, das ist Ashiva Saneres. In Dusse der Indien, in der Menöre rochet, wo der Markas ist der mittelste Licht, der Giffer von der Menöre, wo racht in einem Schichi, aber das kommt zusammen mit der ganzen Menöre. Also der Schabes, wo der Schabes, der Leistung, der Gita Schabes ist Tule in der ganzen Woche. Aber der Woche fehlt mir doch bei Gedische, ist du Agita Schabes. In verkehrt auch, dass du agit der Schabes, die ganze Woche später, die Bekidische, im Masliach braucht nicht sogar Schmiss. In der Schabes bringt alle Spurs, Schabes hat sich mehr Ende von der Beginn von der Menöre. Und mit Pnaim Neur, Juhir, Shiva, Sanayos, die ganze Woche darf sein, der Markas darf sein Schabes. Alles drei Zacharim Schabes. In derselbe Sache, die Tfilin lang jeden Tag, wo dort sind die sieben Kirches, wo es mir sucht dort, wer Schemen, Atoiv, Turik, Al Shiva, Knaim, Neur, der Spiel, Tirchol, Abri, Yosechu, am Reik Tfilin, was sie darf zu sein, ist mit dem Spiel aller Spurs in der ganzen Tag ist anders. Al Kapunim, warte sind wir umgekommen zu dem, wo es mir schon echt gerät, der Indien, als der Indien findet Tnifu, wo es Aaron Akoin hat aufgegeben, in nicht nur die Wein Dei, wo es ihm gedacht arbeiten bei Poyal, wo das heißt von 30 bis 50, nur das ist gewähn von Fina Choydisch alt. Also ich sehe ein klurer Mädel, dass Aaron Akoin hat aufgegeben, 22.000 Menschen in einem Tag, wo der Cheshm weiß, wenn du sie der Cheshm, wo sie steht in Teure, Fina Choydisch alt. Is was ich steit wache keine wohl al wie meint ich schon net kimme machen da wollte du sind gewen sagen wir sind noch mein alter heute ich doch gedacht warten ich doch gedacht warten sie werden drasse kyo no also wir rasch sucht ach mein fleck ach meint ich jetzt wache kein sag später das meint fahr und dann ich kennt machen da wollte viel noch dem oder schon bekimme be koech oder schon kennt machen da wollte Memeile ist also, du sie scheitert der ganze Chesh benächtens von der Gerät, וכוי שעשו להם לתארום, אז על המחטוס, ואוקר פר בן בוקו, ויקרבת הסלווים לפני השם, וסומכי בני ישראל, ואין יפה ארן הסלווים כניפו, ואלווים יסמכי, ועמדתו הסלווים לפני ארן ולפני בונוף. עבד את הקינדר פן החוידש אופן שגדפת אופשטן. אבל ועמדתו הסלווים, מיינטמן, די לווים, וזה שיוגה בן גרס הרביס למוצאי קנט אופשטן, זה את משר ואין יגדפת אופשטן, ואינפתס וכניפו. די זה משנגד הסייכל, ומשנגד הכוח, seit mir schon wenig darfst aufstellen. Und mit dem, was er aufgestellt hat, hat er sich aufgehoben bei Naftes und Kniffen. Der andere hat gedacht, der andere kann es damals aufheben. Aber David ist schon gewähnt, in dem das, als er mir schon wenig kennt, der andere bringt das teure, und hat sich aufgestellt, und hat sich mit dem, hat er sich aufgehoben. Er hat sich gestellt auf die Füße. Aber die Mikro hat mir auch nicht gedacht, legen die Kinder für nach heute. Die alle Sachen nur gewinnen im Stamm der Eifer-Apur auch nicht. Die alle Sachen müssen nur gewinnen von der Bar Mitzvah, sie werden nicht beschehen. Der Aufheben muss gewinnen viele Kinder von der Chöydisch. Und alle anderen Sachen, der Eifer-Apur, mit dem Mikve, mit der Sache, sie werden gewinnen Kinder schon von der Bar Mitzvah, weiß ich von wen. Also ich gewinne Moshe Midon, Waren und Nifon, und Yisrael Somchi Yassidayim. Und bei Yass Moshe waren alle gemacht die Sache. וישחת ילבים באחרן, זאת הקשו ציו קי נוסי, זאת דרעה שבוס דגרויס מעלה, זאת דרעה שלאגית שווח הוא אויסין ונאסה במשכת בהם לא יקף. וזה דרך שפית הקורך ועדוסוי, המזרדית מדלצונס, ואז איזה מגעתנס, מתגילים על הגרויס אומן שבי קורך, אז הוא כנוך הבאי לך בידאמן, בין קורך עוד תביס את גדילת, עוד גברת אפים אמור ידיגת תפקיד לי וגודל. אז הוא יסגרין קוין גודל, עוד גדב זן התפקיד לי וגודל. Und Pshat ist ehrt, dass der Leik, dass ich wenig kann zweiter passiger Mensch von ihm kann es geben, ich gehe nicht gewohnt von dem Tafkid. Ein bisschen gedillt. Aber Kapunis hat sich gehört, man hat sich zerbrochen, Moishe waren gar nicht rein, sich mit der Scheine hat das Punem, in Koirach darf auch rein, also ich war mit Gilech, aber du hast mir gewollt, dass man dich nicht gleich zäunen ist. Und man bei der Klall auf Bud im Pais nicht gleich zäunen ist, aber doch hat sich an dem Sadak ist die gesagt, was man sich gedacht, brech am es gar nicht bei sich, und nur so, wie man kann tun, wenn es der Größe mit Reiges. Und bei Offer hat bei mir gedacht, upschau mit der Tar. Und von deswegen doch hat echt mein Leikif. A viele Keurach, wie später hat man umgehabt, die Zerore zu machen, die Zunes, vachili, vachili, aber bis das Maß hat er doch auch geschmissnaget gewinnt. Keiner hat sich geschmissnaget gewinnt. Sie gewinnt am Uri, die Genesoin. Keiner hat sich geschmissnaget gewinnt.
Weil aber schon mal einmal so ist, wenn du so ein Vater dem, a zwei Nikides, was ich habe gedacht zu reden von dem, eine Sache, man sucht beim Kömmchen bei der Tschive, auch mit dem einzeligen Gemüse, im Heulm Lamed. Man sieht es bei Chisch, a Balschive, Chisch wird der Tani schmiss das, ist a Balschive, er kommt schon von der Freie Gas, er sagt mir immer Chusan. Man sieht an bei den Chisunim, der, was hat schon gehad der Corona, ist bei der Klau mehr Chusan, sondern ich komme zu ihm noch einmal. Der, was sich schon leider, leider gewähne, schon gedacht ist, in hat nicht kein Tschive getan, nicht kein Frimo, weil sein Tate ist Frimo, weil er hat allein verstanden, als er alle stießen, er ist bei mir, muss ich ihm als Sache stärker. Aber er war der eine, der wegen dem Sinn, die echte Rutsche, weil er muss picken. Aber einer, was sie fühlt sich dann bei so, ist er war der Metzies, ist er als Sache stärker. Noch eine Sache, weil der Rutsche, um alle Kim, auch als Sache, ist nicht, wie Menschen meinen, als er hat ein Äther, nimmt sich heute bei Niska. Er hat gesehen, die Tote Äther, der kennt ihn, was er will. Chas für Schulen. Nicht das meint, weil der Rutsche, um alle Kim. אמנם מתרפת עם דתויר עליין עזר זך בקור בפייסך, אבל דורת לצוח נשכן אתר. דהי קרעין יפים ולרוש יום הלקים איז, אסיפיר צח פינויים. אם מית נבין בוטלת מן התויר, יש לך בתאי למה בכנגדך. אם מית נגעי תשדה לרנן, סגעי תשדה דוונן וכילי, ואין דמי בלדוס גזינדיק. אס צ'יבטי נסזם וסגעי דה לרנן מדה דוונן. אז הוא גם מושל ולמן שעוד גיגס נפסזיס זך, אינה טרינק תמית נפסזיס עקה ונפיל תסינג'יס. Verwusst, weil in dem liegt andere Süßkeit. Wenn in dem Mensch liegt die Süßkeit für die Stissim, ist er sich nicht mitgebracht zu der ämste Süßkeit. Aber wenn er da rausgeht für die Gashmiss mit allen Stissim, er wird nicht sehen, wie der teure, die geschmackste Sache. Wenn er so in Juni, bei Tava, Shem, Moishe, Leim, so ist er schon alle, im Ben Chumash, Jesu, Shem, Mal, Jubel, Zuzu, Bavoid, Zalmoid, im Ben Chamish, Shem, Yush, Mitzvu, Bavoid, Uli, Avoid, ושאיר ראה ססך ובלמוד ישמע משמרס, ובויד אלי אבית וכחותה סביב במשמרו איסם. איז בפשטס רש שגיית בדרך הדרש, דלושן זויסה של הלווים עוס איבריק, אבל בפשטס ממש זויסה של הלווים את הפשט, ביז יצא פנוחוק ירד בסיגרץ דלווים. אבל בסיגרץ דלווים ערים מן ערים, ועוס מוישה וער מדהיד למגדת מחם פדלווים. אבל יצא רטנם בסיגרץ פדלווים לדויר הסוילום בסיגרץ זה עליין, ועוסי נשקשור צי מוישה וער, נשקשור צי זה עליין. אז פים ון גייטר, יד רן עד הפרגן צבא, In the Levim am Zayach Heilig in Zava, and that's why we have to do this in the Levim, and that's why we have to do this in the Levim. So is the Levim, as if we have to go in Zava, in Zayach Zava, in Philip and Zonzik you out. Yazu gar lamul, and nirsalu my eigen Haider, and Rigangen, with the Shita Samaral, with the Shita from Pirkehubes, with Ben Chumash Lemikru, Leida Leida Ant, as if the Yidin, the Charaid, the Yidin, the Farad, the Kenish Kantanach, the Bishop of Herpe, אמנם מצב מול גטין ואין אייס לס לשם הפייר תרסיכו, אבל עבר דה אמדה בנה חדש מעין כקדם, אין המילר תנח מדרשה, וסגיבות עבד החזל, יסדו סמבר הקוידה שנשנו קשים חשש, אין עבר דה דוסי דה אלבייס, ודה אי בשטר פיירם ומשיך את כימה מיקרו, אין מדהים דף מנעונה, אין פינפינת בסן, דף מלר ננוע תנח, אין פינפי יו בסן, אין פינצי יו בספיפסן, לרנן עם משנייס, למן שכן גידה משנייס, אין דה גנצי גימור השפייטה דה סאנדרש, אין בדה פיפסי יו, אונם סלרנן דף היומי, פוש דף היומי, In a lip of the cigar in the inif in the Yoimi in them that's an under sort lame. In Beshmoines Relechip, and Nishit Benzan Krieg, Beshmoines Relechip, and Glach bringing Kinder, is Peter a Philip as a Kedach Sharosdra and a Miss Gain in Sava, Nordemer Chechassen got a Rotchen Kinder, Find the Zonzi, Gaitz Hun Lirdorf, Parmus, Zava, Bechili, Bechili, it is good anders. A Kaponen is do Zaitven in Allah Mutazan as a Gainishin Sava, Zazan as a Zeche, was in the Rabunim, as I gave Paklal as all this in the Lernen, is in the Hoysi Bawaitis Akoidish. Is in Venom Gadav Gendel Levim, Fifinif and Zonzik. Is Zukchen Rash as Ivamukam, Zoysa Shalalvim, Bederach Adrash, the Hibber Glern Fenoros, a Shunim Poison Men, and a Mim Poison Men. While the Kaanim passed Mimim, but the Levim passed Tishkam Mimim. מבין חומש ועשר, ממוקם אחר היום מבין שלוש ושון, הוא קייצר, מבין חופה יבואו לי לומדי לך סבוידי ולא ימד חומשונים, ובשלוש מרויבת, מכאן לטעם של אורץ ומיפה ומשנוצה וחומשונים, ששיב היינו רואה. דסדו החיילי כפין צבא ודוסה הגי תריב הרימונים, הלרנצח, או בדה צבא בפועל ממש, איזו נור פין דה דרסי ביז דה פיפצי. או פין אפילו דף הזך לרנן, ודו לרנט לזכרוס, אז המנש עוד גילרנט, פין אפילו תשמצליח בין את המרנש אוף חתם. וסיסאי במילה דשמאי, במילה דאלמה, ידע המנש עוד זן הכישורים, זן תפקיד. אז המנש חפטני שופע גבי ספח, כנראה דו סיניש זן תיקן. אם סיניש נו במילה דאלמה, נו אפילו במילה דשמאי. דייז וסען ברינק מן רענן די ישיבס, אם ידעים ציברכת מבוכרים, אז ידע עיינה ללו יוצא מן הכלל, כן זן הגוי סתם את חוכם, זה שייקר וחיזב. בעיניי, איך בעיניי כן תאר לך יידן צמדך מועצר נפש בין פרעייבר שלנו, אסך מרפן גרויס רבונים, אין כאן תלמיד חכום, ואין זה קיימן שגנים, ואין זה שגנים זה היה תפקיד. דבר, מה ידע זוגתם פרשס נויח?
דוקטור דלוש ביז משיח את קימן, עידו אז החיידנו זה הרטף כדי נשמר פינוסוסו ונסחתו בימינה. לייב מתאמינה, איתקה במינה, מתיושר וחילי. אמן שפטים וסרקן. נתיד וסרקן, איז קזן דר אין עצקי קטוס דר קלנסטר, נקזן הנימל המולכי שפן דגרסטר. בידגן סשמיס אינטרני ובי שפריח בפני קלודם, ידו סדוסות כמי שמוי שמונו במועד. כי קיימן ג'ויסן העיקר הלב, דו סדקס דגזכם. ממילא, אמן שעבר די ידע בוכה דף פרובירן גימורה, ודוס די יסוד פנאי דף היומי, אבל עבר די דו אז איך זה נשמצליח? דו אז איך זה נשמצליח? אז על זה איתנו חפין אפילו נשמצליח, אין דוס תחש מה חפין אפילו, פין אפילו מיקרו, פין אפילו משנאס, אין פין אפילו גימורה, דמן ג'ייטר נשמצליח, אז עשימן את הסגירת השם, עשימן את הפלאר נתנח, אין גרינגה זך, נאי ינקה, מרסיד שספורם וחילי, הדף זוג נטילים, ידע ראינו עוד צח זנזך. אינדוס דפשט וסשטייט אוכרת, עבד בדרך כלל שטייט יוגעת ומצוסו תאמין, יוגעת ולא מצוסו אל תאמין, אבל עבד ידע מנש, המנש, ידע מנש מתייגיע, פין אונקה יגיע, כן רום דבסת הקופ, אתם שום כמציגורש, אם מתייגיע ותיידע אין אונקה מציבסייך וכאין אבסר יוסייכו, או ברדיים מייתי שידע אין הכזן דגרסת על מתחוכם. עבד אין דבוכה שיורו דפן אוספובים, אבל ידע אין איזה פונטיציאל, או בנוח דם המזית מול הסיגאית ניש, אם דם הגצ'יר זית, הדבוך הרגטין דם מקסימום, דף רמחה זה גזן לזוג, דו זה ניש די כנראה, ידע אין עושה זנזך. אם די סיבוס אשתה את אוכלת, אבדרי ואין דרי בשתהי נתוק, על מי שאפשר לו להסיק בתור ואין אויסיק, אם נוח הפסזך, אם נוח הזך על מי שאי אפשר לו להסיק בתור ואויסיק. ווסיס, ווסיס, פשעת איז די כנס לך לשלם לגמור, עושה שם פרובירת, די כנס ניש, מצית את עצמך. ואז תעשה נשפה דיבוס קייסט סתר מתכוח, לרן זכם ודיקנסט. תואר יש בפה עדיפה שטייסט ניש, אז תנשיות סגלנים את התואר. תואר יש בקסב קודם כל גידה נפשטייט. אין אפילו וניש תואר יש בקסב מיועץ אפילו ומפשטייט. פרוס דף סטלרן דף כזכם ודיזה יש תעשה נשפה דיר. ולא יעבוי דוי זוג דרש שיעבוי דס מסו בקטף, אבל חוי זורי לני לשור עם לושר וליתן נגוד את זה שעה סיסך ואימא חוי כתרגימה. ודרש דייט וזה שטייט עד הלאי בפין דה 50 בסורות שנש דקוי חסי יושי מצבו עבוד ולא יעבוד עוד את אף שמר נשגי נצבה מר דף אשר נשאר בטן מיינט מן דה שוור פיזי שער בת עבוד אס מסה בקאט לפין דה בנאי כאוס או בדה אלה אנדר לך פשעת די פוס כן אנדר עבר את עבירה של לרן סמך לא יקס רט מצי דה בנאי כאוס וזה ימחן דה שוור הערבט איז פין דה 50 כדה שנשאר או בדה אלה אנדר וסמחן פושטר הערבטן צי וליטן הגולס, צי סתם עוד לפעמחן דטוירן, צי זינגן די סוף בזינדות נסונציק. אבל זה נשקע פיזי שזך. אין דוס דפשט ושיירה אסס איכרוב, ווס את היות אין הערבט שנשע, ווס תיתר אבדין זן לברידס. כשאתה מכתיש דה ערבט פן דלווים ממש, נו אבדין דלווים. מי שזה יהיו דלווים זה אבדין את הכהנים, אין מכת קרינגר הערבט אבדין תנור דלווים. או בזאת לרן דרה שנשת זה. ושייר אס איכו אימא חוי כתרגיל מפקרת נישה בדין דלווים, הבדין דערבת מדלווים צזמן אפילו נוך לפיקציג ארבת אביה נאמר ללייבי נו ניש שייבת כאוס וזה ארבת ממש פיזי שארבת זה היה ארבת נשווין לפיקציג או בנאמר אלה אנדרה איז אלה זכי ושייר סימך מדלווים ניש דלווים נו מדלווים ארבת פינג בדלווים איך הפיקציג אוכת נו, אבוידו לא יעבוד, אבוידו פיזיש, או בסתם זה לישמע משמר, זה על הזכן, ודוס מיינט, רח נסו ולאוי, לילוק ולאוי, בשעס ומסוס, על האנדר הזכן, יו. אז בעיקר אין יונו, דור תגוון, אם בזמן, אין דמישקן, ידור גוון, מדע ויסי סתם הזו, יו, אין דמישקן יש גוון, לא סגוון אין דמישקן, אין דמישקן יש גוון, דה על אין יונו. שפייטר לדויר הסויל אומר, ואין לגבי סוד גרץ ללווים, ידחמור גבין לושר. דגן צריך נשבין שייך, מישר דיון, אין דה היסטוריה, ידחמור גבין לערבת פן דלווים, גבין לושר. אינדוס זיך עבירה של אין, תדוס אלמון גבין שייך. נו, ינת כיפי מישקן ודם ציז אוך גבין נוח זכן, איז דה אנדר זכן אוך גבין שייך פד הלווים, איך הפיפציג אוכת, נו, דה בואי את התנאי קורס עבירה של אין, דייס נשגבין פן דה פיפציג. יצ, ביסקיק דורס, אבא נוח זכ, וכל זה, לפי דן דף מדחפה שניים, דרם עשיס המחלוי כסי חזב. סידור וסלרנן, אז פין דה פיפציג ותגור נשגמח תפיל את דגרינג הזך נאוכנישט, אם כן זן עזי ון יולרן ושייר עשי סכב כפשיטו, אז המי תשמי דה ברידס נרבדין זן הברידס. או בממש אבוי דה סלווים, ממש אפילי גרינג הזך עזי וזינגן, אום זה אוכניש גמחת. אז אוי גו אז עדי. אין דו סיבביסט, ודרה בשר תמרו וצרקטרוף מתנער בססרול, אין דרה בו צייר, אתם רב סרולי גאים דה קובד מדי מתן גזוק, אז אין מי זינגן, אין דרה במי זה שזה פיל זינגן, דרה בתעזוי בדלווים איך הפיפציג, ווסף שאין שאוס גפיל זינגן. או בדוסי בעצם דה אנדר הדאי, או בדה דאי בזרה שאינם תון דוסי ניש דה דאי, נו זינגן אופן כן שפייט אורך, זינגן אף פן אלמול. מראית נו אופן דוס.
למה עשית זו? איז קין דחוס, עבדו זית מלאכויר, די גנצה זך בסשטייט מבין חמיש משונו יושיב, לאכויר עבירה של לרנד רד פנוף אין דה בני כאוס. דהל אנדר זך אין דה זל בזך פאר פיפסיק, גנוך פיפסיק, אין דה כאוס עליין, דה כאוסים עליין, איזוך את נו די שוור זך. או בדהל אנדר זך בסגר שנמרוי יום גמח, אין זינגן ובדוסות גרד פאר כאוס פאר שנמרוי, דהל זך אין שינק החילי פאר פיפסיק, גנוך פיפסיק. או באים כל זה קיקטוס, אז סיז בעל למגיבין הגביס החילי כפר פיפסיק, גנוך פיפסיק. אבוס. אז ביס דה פיפציק, אפילו דה אנדר זך מוסמדיקנט מח נוך פיפציק אוכת, או בנוך פיפציק אופנסיש גמיסט מח. פינטרסי ביס פיפציק זה גמיין עם צבא, סיניש גמיין בהתנדבות, סיניש גמיין צייר ויל צייר ויל שערב גמיסט. פין דה פיפציק יש גמיין טול עיניים, וילר אותה ממשר גמיין, וילר נשאותה נשמע ממשר גמיין. פיוון ברינגר דה ראי. דוס דה פשט פינדלוש נמבין חמיש ושנו יושי מצבו עבוידו, אשר נשמר עם צבא, ולא יעבוד אבל אז אביל עבד כן, אבל שייר סך ובמוד יש במשמר, אז אבל עבוד אלי עבד אשר ניש מחיב. עבד בן אמן שיש מחיב, ידוס אין כאן עבוד אלי שוור, סג ויסה עבדס, וניש ניש מחיב ידוס אנדרש. ואם מה נכנס לזו, אם דף סתק נוך כיכן, אבל בלמזית, אז ניש נו בקורס, בפרט וירה שמרד לגנץ זך לא דרשי בפשטס, אינו גמיים כן דרסי בלי פיפציק, יספבוס ונדטור רד המדגדף ציין, אקסטר דלווים בכוח פין החוידש, או באקסטר דלווים עושים גמח דה ערבת בפויר ודסנור גבין פינדרס בלס פיפציק, איז דוסס גבין נשנה בקורס, בגרש מרור יוחד. אוי מייזון אז גרש נמרור ים גער בתנוך פיפציק, פין בפער פיפציק, יפרוס הפנגדף ציין אקסטר נור פינדרס בלס פיפציק. ועל דפשט יש פייטר אפילו מאוד גער בתנצ גבין טולי בהתנדבות, או בנשגי מחייב. סינשגין כאן צבא, צבא אייז ונריז מחייב. דוסס קיק מרוס עם יסו מידוסמס. מרשיר אנטר דמוצה שבס ודזינתי גם מגיים ואתר מדפייס השייני וזו הסך מסר אסקל והלוכה והגודה וסוכן הרוסטלמן פשיזם לנטסנט זכן ודרייב שטרלפן מכן אונגרית נצים שבס קוידש בעלויסרו סנאירס מכן אופה עם דנשום הסדרים נשמיסן בעלויסרו סנאירס יידר יידס הנשומן אין עבדי מגזוג ובון אבא עם תלמידיו של אהרן אוי בשולם ורוי דפשולם אוי בסבריס המקרב ונטר יידר יידף המקרב זם וזו נערוסטלמן פינם פרשת בעלויסרו אין תקי ביסין ארץ ישראל פרש השלח אז ידע ידע שטרי מבדרין יפני ארץ ישראל ידעי אפשר אלף מהפרי לכן שבס ולזוי חזן צהר לישי יש